السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. קוד הדרום, כאן קוד קוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה, כמה קשה, אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. נלחם במקצועיות ובעוצמה לאור ערכי צה"ל עליהם חונכנו. בראשם, הדבקות במשימה והחתירה לניצחון. אנו נלחם בסמטאות, נלחם במנהרות, נלחם איכן שצריך. ונקה את האויב המתואב מולו אנו עומדים. נחי הלוחמים. התושבים של בארי, שדרות, ניר עוז, כפר עזה ויישובי מערב הנגב, ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. כמוני, גם הם סומכים עליכם ומאמינים בכם. אתם דור הניצחון. כאן קודקוד, נו למשימותיכם, עקו באויב, סוף. כאן תומר, קבל. אנחנו נמצאים על הציר מדרום למ... קיבלנו כאן התקפה פסיבית משמעותית עם פעילים וניסיונות הסתערות. יש לנו כאן פגועים, קשה לי להגיד כמה. אני פשוט צריך שיפעילו אש לחילוץ ויסתערו עלינו להדוף את התקפות המחבלים. כמו כן, זה נראה לי קצת נרגע, אבל עדיין פשוט להגיע אלינו בכל מה שנמצא מחוץ לרקם להרוג. פשוט מה שנמצא מחוץ לרקם להרוג. לראות חופשי מקלעים גם על הרקם, הכל בסדר. העיקר לתאר את הצן מחבלים שיש כאן. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. אנחנו כרגע במלחמה, אנחנו שורדים כאן, צריכים את העזרה שלכם עבור. Thank you.